אני מתכוון להזמין את רכזת השכבה, הגברת שלי מאור, עושה דברים. כמרכזת שכבה, אני לא מכירה את כל תלמידי השכבה מיד בתחילת השנה. בדרך כלל, עד המחצית הראשונה אני נתקלת רק בתלמידים הבעייתיים. ספי לא הייתה כזו כמובן. היא הייתה מיוחדת ומרשימה. את ספי זכיתי להכיר לקראת סוף המחצית הראשונה, בכיתה י'. כשבאה להתלבט האם כדאי לעבור ללמוד במגמת תקשורת. בסופו של התהליך אכן עברה ללמוד במגמה ועשתה בה חיל. הרגעים שאני נזכרת בספי רבים. מספיק שהטלוויזיה דולקת ומשמיעים קדימון של תוכנית The Voice, המחשבה היחידה שעוברת בראשי היא שזאת הייתה הנסיעה האחרונה